אז מסבירה לכם איך אני מדייט עם חבר שלי. תקשיבו, אני לא נראה לי הולכתי את הפירה גם כי אין לי כוח. אני פשוט עושה לי שגירה טובה בפנים, וזהו, אז קיצר, אז אני אסביר לכם. וואו, אני יכולה לזה. קיצר, אז הלכנו פעם שעברה, עוד פעם, למקום שכבר הלכנו אליו. היה ממש ממש כיף, וואלה גם היה עם חברים שלו, הוא בא לאסוף אותי ראשונה, ואז הוא נסע לחברים שלו, גם הוא אסף אותם, כזה עושינו אותו אחד, הוא הוציא, וכזה כל פעם שבאנו, אז כזה פרשתי חבר אחר, כאילו, שהוא בא לאסוף, ומה זה הובכתי בהתחלה? כאילו הם עושו, מה קורה, מה איתך, וזה, תראי, זה מביך הסיטואציה, אני לא מכירה אותם, לא כלום, ואני לא יודע שמובכת מדברים כאלה, אבל זה פשוט הביך אותי, הסיטואציה כאילו. וסך הכל, אחרי זה קראתי את שלושה חברים, כאילו לא את כל החבורה, אבל שלושה חברים. והיה סבבה, וואלה, הכרתי וזה, ואז יצאנו, ואז ישבנו באיזה בר, ואז הם רצו ללכת גם למיזה מסיבה, באיזה תל אביב. ואמרו, סבבה, יאללה, אכלנו כזה וזהו, הזמנו כמה דברים, ואז קפצנו למועדון הזה, וואי, מלא זמן נתתי למועדון, ווואלה, היה ממש כיף, היה כזה סבבה, אני לא כזה אוהבת מועדונים, אבל... היה כזה כיף, סבבה לגמרי. וזהו, זה סך הכל כזה מה שהיה. אני גם מה זה עייפה, תקשיבו, אני כל החיים עייפה, זה לא תקין בכלל. זה אנמיה, זה אנמיה, אני אומרת לכם, זה אנמיה שלי, זאת הבעיה. וזהו, סך הכל היה ממש ממש כיף. הכרתי רק שלוש חברים בינתיים, ווואלה, ציפיתי שזה יותר נראה לי נורא. כאילו, אתם יודעים, זה מביך הסיטואציה. אבל היה ממש ממש כיף. וגם דווקא ממש נהנית, התחברתי לחברים שלו וזה, וכאילו... שזה כן חשוב לי, שכאילו אני אהיה ביחסים טובים כזה עם חברים שאתם בסופו של דבר. זה כמו שיהיה חשוב לי שהוא יהיה ביחסים טובים עם חברות שלי. וזהו, כאילו, סך הכל היה ממש ממש כיף. באמת, אני מודה ומתוודה שהיה ממש ממש כיף. וזהו, סך הכל היה באמת ממש ממש כיף, וגם עוד משהו, וואי, אתם שומעים פה צרקות, תתעלמו. קיצר, בסך הכל היה באמת ממש כיף, וגם אפילו אני הזמנתי לנו משהו, אני גם לא יכולה להגיד לכם מה הזמנתי, כי אם במקרה ופתאום הוא יצפה לי בסרטונים, אז אני לא מעוניינת שאתה תראה את זה חיים שלי. אז בקיצור, אז אני הזמנתי לנו מקום לאן שהוא, שממש בא לי הרבה זמן ללכת, וזה נראה לי יהיה ממש כיף, אמרתי לו, פשוט תרשום את התאריך הזה, אני אגיד לכם אותו, בשני לשלישי אמרתי לו כזה, מאמי, תזכור את התאריך הזה, אתה לא קובע שום דבר, אנחנו הולכים לאנשהו, ונראה לי מה זה יהיה כיף. כאילו, באמת, אני, מה זה מתרגשת, בלי ללכת לשם ממש, ולא נראה לי בחיים יעלה על זה מה זה, כאילו, לא יודע אם הוא בכלל אוהב את זה, אני פשוט אוהבת, הוא פשוט יאהב את זה, סתם, זה כזה, אני לא יכולה לספר, אני פשוט אעשה התארגנות אז, זה נראה לי עוד שבועיים, אז כאילו, וזהו, אז, love you.